בוקר טוב. יום שלישי היום. היום השלישי לדיאטה, היום יום רביעי. נורא התחשבתי בצוק על הבוקר, אז חזרתי לחמיצי ונצאתי גם מעל. למרות שיכולתי לקחת לשבור, להביא אתכם מעל 1-2, פחות יותר אותם כאן. אבל נורא נחמד והלחמיצי מעבודה. קצובה, שני לחמית, כוס קפה, 150 שקלים מתבזבזים לי על הבוקר. אני לא אשפע. אני אעשה את זה כבר עכשיו. 150 שקלים יורדים לי מהתקציב. עכשיו, בוקר ואני צריכה לצאת החוצה. כדי שאני לא אהיה רעבה באמצע הדרך, ואז אני יודעת איך אני עוצרת, קונה כל מה שיש בפיצוציות, בפסט פוד, שוארמות, לאפות, פיתות, לא משנה מה, פלאפלים, אין את זה יותר. אכלתי לפני משתה, לחם קל, פסטרמה, עגבניה, עוד כמה ירקות חתוכים ושקית בצד, שזה יחזיק אותי ככה לפחות עד 1 בצהריים. זה יפה מאוד. אז זה טיפ למי שיוצא מהבית, הולך לעבודה או למשך כל היום. כדאי לקחת ירקות חתוכים, 2 פרוסות לחם קל, או אפילו ארוחה שאפשר לחמם אותה במיקרו. עד השעה אתם חוזרים הביתה, שתהיו מסודרים. חייבים לדאוג, אחרת זה לא עובד. מניסיון אומרת את זה. אז זהו, זה בינתיים לארוחת בוקר. נשתמע יותר מאוחר. יום טוב.